עוד יום בהיחשפות הזאת. יש עסקה על השולחן, עסקה שרוב הציבור, מערכת הביטחון כולה, כל בעלות בריתנו הקרובות ביותר, כולל מדינות אברהם, כולם חותמים עליה. החטופים הם לא הבעיה של ישראל, הם התקווה שלנו. החמאס חטף מכה אנושה, ויש הזדמנות חד פעמית לעסקה, שכל צמרת הביטחון, חברי הקואליציה והמתווכות בעדה. אני מבקשת, צועקת, מתחננת, בשם הערכים שגדלת עליהם, אל תיתן לסעיפים חדישים של ראש הממשלה לטרפד את העסקה. עזור לנו להחזיר את עומרי שלנו ואת כולם הביתה. ממשיכים לחלק ג'ובים ולפזר כספים סקטוריאליים, לקדם הטבות לערוץ התעמולה ו... מר כלכלה. If there will not be any pressure from the US and the world, I think that there is no hope, because Netanyahu and Sinwar are the same. They both want to A, stay alive, B, stay in power. So if nobody will pressure them, it will never happen. You know, it's like I am the first one to be sorry about that, but that's what we have. And we have to address what we have. Right now, it's very sad. Very, very sad. Almost a year, and it's crazy. And I'm saying that Ofer and the other 114 hostages are paying a political price, because they could have come already with the deal so long time ago. So many people could have come alive, instead of they're gonna come bodies dead. And it's a shame. And the blood will be on the Netanyahu and all the government. I'm asking him and the team who are there to sign the deal, and we need also the ceasefire for our security, because the army is not capable to fight so many months, so we need to make a ceasefire to bring back the hostages and to prepare the army for the next unfortunately for the next fightings, because we will still need to fight our security, of the security of Israel. אני אצלו את זה.
אני שומע את הצמרת הביטחונית שאומרת לנו שהחמאס מפורק. זה הזמן לעסקה. גם החמאס רוצה את זה. גם איראן וחיזבאללה בשקט שלהם גם רוצים את זה. אם לא תהיה עסקה, תהיה מלחמה ארורה. ובמלחמה הארורה הזאת יודעים איך נכנסים, אבל לא יודעים איך יוצאים. בנימין נתניהו, אל תיכנע לסוכני כאוס קיצוניים ומשיחיים. כל סקר וכל שיחה סביב שולחן השבת מוכיחים את הפער בין התמיכה הציבורית האדירה בעסקה, למרות הקשיים והמחיר, לבין שוליים פוליטיים צרים שמנסים להלך עליך ועל הציבור אימים. אל תיכנע להם. אל תיכנע להם. אתה יודע שהנשיא ביידן משקיע את כל כובד משקלו במסע ומתן הזה. אתה יודע שציר מדינות המערב כולו מגויס וישראל חייבת להיות חלק ממנו. יוסף חיים, אם אתה מקשיב, אני רוצה לומר לך שהאחים שלך אוהבים אותך ומתגעגעים אליך. אני אוהבת אותך מאוד, מתגעגעת אליך, מתפללת עליך ועושה כל מה שביכולתי בעזרת השם כדי שתשוב. אמא לעולם לא תוותר עליך.